לזכר חמשת הילדים שמצאו את מותם בבייביסיטרים בדרום תל אביב. למק בן 5 חודשים, שרון בת 6 חודשים, סדרוס בן 8 חודשים, אפרת בן 5 חודשים, והאוי בן 4 חודשים. אני שואלת את עצמי, האם אנו יכולות להרשות לעצמנו להפנות עורף לקהילות שלמות עד כדי כך שנשלים ממותם המיותר של פעוטות? אני שואלת את עצמי, איזה מין חברה אנחנו שמאפשרת דחיסה של כמות לא הגיונית של אנשים לשטח מצומצם וחוסר התייחסות לצרכים של קהילות שלמות? ואם זה היה קורה אצל ישראלים, אני חושבת שהמדינה כבר הייתה רועשת. אמא הארצית אוהבת את הילדים שלה כמו כל אמא. אבא הארצי דואג לילדים שלו כמו כל אבא. אנחנו מחבקים ושומרים על הילדים שלנו כמוכם. Les enfants meurent puisque ils sont, on les a confiés entre les mains de personnes qui n'ont aucune formation pour garder les enfants. Les conditions sont comme ça puisque les parents d'abord ils sont pauvres, n'ont pas l'information exacte sur la loi qui régisse les réfugiés ici en Israël. So this is the future children of Israel too. Maybe one day they will help to save the country, to protect the country. So we are here to help to save them. אנחנו חיות במצב בלתי אפשרי. החיים בדרום תל אביב הופכים קשים משנה לשנה, ובמקביל גם מדיניות הממשלה. אנחנו קוראות לכל מי שחרד לגורל הילדים שלנו לשים בצד את חילוקי הדעות ולהתאחד על מנת למנוע את המוות הבא. ישראלים, פיליפינים, אפריקאים, נפאלים ודרום אמריקאים, כולנו קודם כל בני אדם שאוהבים את הילדים שלנו ורוצים חיים טובים ובטוחים בשבילם. בואו נפעל כדי להבטיח שהילדים שלנו יגדלו בשלום. שדמנדרי הוא גוברנמן דסוקיפה de tous les enfants des réfugiés sans distinction puisqu'ils sont dans les besoins. Tout enfant né, il a droit à la vie, il a droit à la liberté, il a droit à l'éducation. הגיע עת לפתרון אמיתי, מערכתי וארוך טווח לרווחת כלל התושבות והתושבים בשכונות דרום העיר תל אביב יפו.